אוקיי, המטרה תהיה לדבר הפעם על צלוליטיס, דלקת זיהומית של העור. הרבה פעמים היא יכולה להיות ברגליים, אבל יכול להיות צלוליטיס סביב הרבה מקומות בעור. בדרך כלל אנחנו מדברים על מקומות בעור שלמשל נפגעו ואז חדר החיידק וגרם לדלקת של העור. אם אנחנו מסתכלים נגיד על הרגל, נגיד זאת הרגל שלנו, זה השוק, אז יכול להיות הדמימות באזור הזה. גם יכול להיות סביב איזשהו פצע שיש הדמימות ואז הצלוליטיס. ברגליים למשל, כשיש פטריות, אז דרך החורים שהן יוצרות יכולים להיכנס חיידקים ולגרום לנו לצלוליטיס. כל מיני, מה שאני מנסה לומר, שכל מיני חורים בעור שמהווים מקום חדירה לחיידקים יכולים להוות מקור לזיהומים שיכולים לגרום לדלקת של העור, צלוליטיס. עכשיו, צלוליטיס יש לה, זה הדמימות כזאת עם גבולות שהם די מטושטשים, בשונה מרזיפלס, שזה גם זיהום על ידי חיידק של העור שעושה הדמימות, רק שהגבולות שלו הם ממש חדים, ואפשר לומר, הנה פה זה נגמר ופה כבר עור בריא. בצלוליטיס לא, בצלוליטיס זה כזה גבולות מטושטשים, בין העור הבריא לעור החולה. עכשיו, בצלוליטיס וגם מרזיפלס, לא ממש מבדילים בזה כלי, די קשה להבדיל, אז נתייחס לזה כאחד, נתייחס לזה בצלוליטיס. בדרך כלל הגורמים לזה זה סטאף ארוס וסטרפטוקוקוס. סטרפטוקוקוס לדעתי ביוגנס. בכל אופן אלה שני החיידקים ואותם אנחנו רוצים לחסות. בסטאף ארוס אנחנו מדברים על מטיצילין רזיסטנס סטאף ארוס, די שכיח שהוא נמצא שם, אז לשים לב לחסות גם אותו. לא רק מטיצילין סנסיטיב סטאף ארוס. אוקיי, אז דיברנו קצת על מה זה צלוליטיס, דלקת של העור, זיהום שנגרם על ידי חיידקים שחודרים דרך כל מיני פתחים שיכולים להיות בעור. יש כל מיני גורמי סיכון, למשל בצקות ברגליים לטווח ארוך הם גורם סיכון לזה. הסימנים זה מקום אדום, כואב, האדימות הולכת וגדלה, זה חם יכול להיות מאוד. כן, זה הסימנים של צלוליטיס. עכשיו, ההבחנה היא הבחנה בדרך כלל קלינית, לפעמים עושים תרביות למקרה שהזיהום הזה עבר והחיידק נכנס לכל הגוף או מהאור, למרות שלקחת רקמה זה לא ממש טוב הבחנתית, לרוב הבחנה היא קלינית. מבחינת ההבחנה מבדלת, אז בהבחנה מבדלת אנחנו רואים רגל אדומה, חמה, כואבת, אז בהבחנה מבדלת יכול להיות לנו דברים כמו DVT למשל, הרגל יכולה להיות כואבת, אבל ב-DVT, Deep Vein Thrombosis, שטרומבוס ברגל, בדרך כלל הרגל לא חמה. וגם בשונה מצלוליטיס, שהאור כזה אולי קצת מחוספס, פיו דה אורנג' זה נקרא, ב-DVT האור חלק. בשניהם הרגליים יכולות להתנפח, וזה יכול להיות בצד אחד, כלומר רק ברגל אחת ולא בשנייה. בין צלוליטיס אני סתם אומר רגליים, יכול להיות גם בעוד מקומות, אבל DVT הוא ברגל, בשוק. אז אני מבדיל ביניהם דווקא בשוק. אז ב-DVT לא חם, ב-DVT האור חלק. ובצלוליטיס אופייני שיש גם קשרי לימפה מוגדלים, כי יש זיהום שנכנס בשונה מ-DVT. אז למשל קשרי לימפה אינגוינליים במקרה של צלוליטיס בשוק יכול להיות, ב-DVT לא יהיו. אוקיי, עוד הבחנה מבדלת זה למשל סטזיס דרמטיטיס. כן, סטזיס דרמטיטיס, דלקת גם של האור שנגרמת על ידי סוג של אי ספיקה ורידית כזאת, שוב פעם הרגליים לא יהיו חמות, יש סימנים של אי ספיקה ורידית. ובסטזיס דרמטיטיס זה גם המור הרבה פעמים בשני הרגליים, בשני השוקיים, בילטרלי, בשני מצלוליטיס שהרבה פעמים זה רק יונילטרלי, רק בצד אחד. וככה נבדיל בין סטזיס דרמטיטיס לצלוליטיס. אוקיי, עוד הבחנה מבדלת זה קונטקט דרמטיטיס שיכול להיות בשוק. כן, משהו נגע וגורם לתגובה אלרגית. עכשיו, קונטקט דרמטיטיס לרוב זה יהיה מגרד. באזור של המגע, מתאים לאזור של המגע. אולי ידוע לאלרגן הזה או משהו כזה. אוקיי. יופי, אז דיברנו קצת על הבחנה מבדלת, ועכשיו טיפול. עכשיו זה תלוי, בדרך כלל אנחנו רוצים לחסות סטאף ארוס וסטרפטוקוקוס, אז נותנים טיפולים כמו למשל בצפורל, צפלקסין כמו שצריך לומר, נגיד 500 מיליגרם נגיד 4 פעמים ביום למשך בערך שבוע, אבל נותנים את זה לפי תגובה קלינית, לפעמים בבית חולים נותנים את זה דרך הווריד,
אבל יש לשים לב שצלוליטיס מכל מיני דברים אחרים יידרש טיפול אחר. זה כאילו הטיפול השגרתי, אבל למשל אם מנשיכה של איזה כלב או משהו, חוץ מהחיסונים שצריך לקבל, אז נותנים גם אוגמנטין, 875 מיליגרם, לא זוכר כמה פעמים ביום. אם זה ממים, אז לפעמים נותנים כל מיני דוקסילין ודברים כאלה. אז כן משנה, כאילו, בסתם צלוליטיס רגילה במרכאות, אז בדרך כלל חסות סטאפ וסטרפ, זה צפלקסין וכאלה. אבל בנשיכות, במים ודברים כאלה, אז נותנים דברים אחרים, בנשיכות דברים כמו אוגמנטין, במים דברים כמו דוקסילין, ולפעמים מוסיפים עוד כל מיני אנטיביוטיקות שלא ניכנס אליהם. אוקיי. אז הטיפול הוא אנטיביוטי בקיצור, במשך בערך שבוע, אבל לפי תגובה קלינית. עכשיו שימו לב שצלוליטיס יכולה לעבור למשהו קשה, אז עדיף לטפל בזה מוקדם אם אפשר, כדי שזה לא ילך ויחמיר. כמובן, תלוי באיזה אזור, מה הגודל, מי המטופל, האם יש לו סכרת, האם אין לו סכרת, איך מערכת החיסון שלו, האם יש לו חסר חיסונים מסוים, בהתאם לזה שוקלים את הסיכון. יפה. אז בואו נסכם, צלוליטיס, דלקת של האור או זיהום של האור שנגרם על ידי חיידקים, בדרך כלל נובע מזה שיש פריצות באור, איזה חורים למשל מפטרת או משהו כזה, או איזה פצע, אז זה עושה אזור אדום, כואב, עם הדמימות שמתפשטת, גבולות לא חדים או חדים באריזיפלס, יכול לעבור למשהו זיהומי סיסטמי, קשרי לימפה מוגדלים, זיהום בקיצור, יש הבחנה מבדלת, DVT, סטזיס דרמטיטיס, אטופיק דרמטיטיס, ולחשוב על זה. קונטקט דרמטיטיס. ההבחנה לרוב היא קלינית, אם יש זיהום סיסטמי אפשר תרביות לקחת, טישו קלצ'ר לא ממש משהו, הבחנה היא קלינית לרוב. טיפול בצפלוספורינים דור ראשון, נגיד צפלקסין במקרה הרגיל, אבל יש כל מיני מקרים מיוחדים שאז אנחנו נותנים דברים אחרים. בקיצור, הטיפול אנטיביוטי לרוב. ועדיף מוקדם אם אפשר, לפני שהדבר מחמיר. עכשיו יכול להיות לזה כל מיני סיבוכים, בין אם זה זיהום סיסטמי, בין אם זה גם כל מיני אבצסים שמתפתחים באזור, או איזה בולות כאלה שמתפוצצות דברים כאלה, אז צריך לשים לב, למרות שאבצסים, אני לא בטוח, בולות ודברים כאלה נראה לי כן, אבל יכול להיות ששניהם. בכל אופן, זה על צלוליטיס, יכול להיות ששכחתי משהו, סליחה, אם יש לי טעויות גם כן סליחה, זה על צלוליטיס בכמה מילים, תודה רבה לכם. כמובן שאין בסרטון הזה המלצה, אני לא עושה המלצה רפואית פה, משהו סתם שיחה, דיון על הנוסף, יכולים להיות לי גם טעויות. אז אם יש תיקונים מהאוטוסופות, בבקשה לכתוב, תודה רבה לכם, זה היה על צלוליטיס, כמה מילים, וזה הכל.